אוקיי, מה נלבש לתוכנית? חזקלוביץ' אומר טוקסידו? תלבש מה שבא לך להתלבש. אולי נלבש זברה, כי אנחנו מוצאי שבת. תלבש זברה. ואני נלבש גם שטריימל. אז יגידו שאתה מתעלל בילדים. ושטריימל יגידו שאני מתעלל בעלי חיים. ועכשיו חדש, ננח TV, בשבילכם ולמענכם. TV, ננח, הטלוויזיה שתשנה לכם את הקופסה, ותפתח לכם אפיקים חדשים במרחבים שלא היו לכם. TV שתפתח ננח TV. ערב טוב, צופים יקרים, פה אנחנו בתוכנית שלנו, קרוע בסוף שבוע. והשבוע לכבוד התוכנית הבאנו את הכותרות של עיתון ידיעות אחרונות. אפשר אותו דקה, חזקלוביץ'? כותרת ראשונה, עימות בחקירה בין אייל גולן לאבא של אייל גולן שקוראים לו ביטון. מה עוד יש לנו בעיתון? זהו, אין פה איום איראני, אין פה כלום. יש פה רק אייל גולן, אתה מבין? יש פה סיגריות שאין שם התערבות פוליטית של לפיד. כן, נכון. בלי מיסוי יקר. על טהרת הטבקו. הערביקו, הזוליקו והטוביקו. עמוד שני, מה יש לנו? אייל גולן. אייל גולן. יש לנו פה הרבה תמונות של הקוף, של האבא. רק הנערות חסרות. לא ככה חזקלוביץ'? פה הן מטושטשות לגמרי. מה עוד יש לנו? יש לנו גם סקרים, סקס סקרים ווידאו. כתוב כך, כתוב הוא התנהג כמו מלך סעודיה. כאן כתוב אז מה רוצים ממנו? אני לא מבין. מלך סעודיה הוא בן אדם מאוד מכובד בבית הלבן בארצות הברית. הוא בן אדם מקובל בכל מקום. אז מה אם הוא התנהג כמו מלך סעודיה? כן. פה יש גם את הפמליה של אייל גולן. ועורכי דין. עורכי דין זה לעניים, משטרה זה לעשירים. דרך אגב, היה פריימריז בעבודה. ז'נבה מאופטימיות למבוי סתום, בכיר ב-FBI למען פולארד, מה שאין בכירים בארץ, וקנדי נרצח השבוע לפני 50 שנה. זהו, נראה כאילו אין צרות לעם ישראל, נכון? הבעיה היחידה שלנו בחיים זה אייל גולן, נכון? פתרנו את כל הבעיות. מה אתה חושב, חזקלוביץ'? אני חושב שבעידן פמיניסטי כל כך, בזמן שיש לנו טייסות מנהלות הייטק. כל בחורה שנייה ברחוב מסתובבת עם רובה קלצ'ניקוב או M16 או משינגן כמו שקוראים לזה. אני לא חושב שאפשר להמשיך להמשיך עם העליהום על המין הגברי בעולם. העיתון שאמור להיות מפוקח וניטרלי, הוא לא כל כך מפוקח, הסודוקו לא פה כל מראה כך שלו. ניטרלי בכלל. בוא נראה מה כותב. כשהאלכוהול זורם בחדר, כולם צוחקים. בטח גם היא. וכשזה נגמר, משהו בגוף של הבחורה מרגיש את האלימות שבסיטואציה. זאת אומרת שהכל היה בהסכמה, אבל בגלל שכשזה נגמר עובר לה בגוף איזושהי חרטה, אז זה נהפך לאונס. יש פה עליהום על גברים, שאולי נכון אם היה פה מצב של פייר, אם היה את אותה עליהום על הבחורות שצועקות לאייל גולן בהופעה אני בלי תחתונים, אז היינו רואים משפט צדק. כאן אנו רואים חד סטרי בלבד. כן. דרך אגב, התוכנית בחסות ממרח חלבה לכל המשפחה. אתה לא יכול לאכול מזה, חזקלוביץ', כי אתה לא מהמשפחה. אני חושב שאני לא יכול לאכול את זה כי זה מגעיל. באמת? זה לכל המשפחה. אבל אם אתה קונה את זה, אני לא יכול לאכול את זה. כי כתוב שזה לכל המשפחה.
איזה מזל אתה חזקאלוביץ'? קשת. קשת, יופי, ואני דגים. אבל בואו נתחיל עם הכותרות. יש לנו מאחורי הזוהר כתבה לאישה שהיא מייצגת שחקנים ואנסים, והיא מספרת על החיים שלה מאחורי הזוהר. יש פה הרבה פרסומות להום סינימה, סינימה הום, יובל המבולבל, יובל הממוסטל, סופר פארם, עוד סופר פארם. 14 יום באיראן. זה איש אחד שהיה באיראן 14 יום, הוא מספר על איראן האחרת. האחרון שסיפר לי על גרמניה האחרת קראו לו בן גוריון, נכון? יש פה איראנית, היא נראית לי מעריצה של אייל גולן. הנה, וזה אבא של אייל גולן? לא. יש פה איזה איש אחד הולך עם סמלה, בחרתי באופציה השנייה. איש של טלוויזיה שרון גל, שגם הוחשד בהטרדה מינית, וכמובן שהוא יצא זכאי, כי היה לו עורך דין לפנים, והכל נהיה בסדר. ופה הוא מספר איך הוא ניצח, גם אנס וגם דרדס. זה האיש שמייצג את אנסים ואומנים. חזקאלוביץ', בוא נמשיך הלאה. הנה אתה רואה, היא מייצגת גם אומנים וגם אנסים, ובגלל שנפטרה הבת שלה, אז היא רוצה להשתמש באומנים, לעשות עוד עמותה, שראש העמותה ירוויח הרבה והאומנים לא יקבלו. וזה, יש לנו פה על איזה איש אחד שהוא עכשיו הלך לאיזה אחוזה של קוקסינל, תמיד חייב להיות הומו, קוקסינל בעיתון הזה, אחרת לא נכנסים לפה, אל תגידו שזה לא מגמתי. ויש לנו שוטף 60 פלוס, זה על זונה מזדקנת, קוראים לה חלי גולדברג, וזהו, עכשיו היא הגיעה לגיל העמידה, 60. אני זוכר אותה יותר פשוטה מאשר לבושה. ופה יש מדור רכילות, כמו שאתה רואה, יש פה אישה שותה קפה, פה יש אישה מחזיקה ילד, ופה יש שתי אנשים מדברים. ופה יש לך נופש, ופה יש לך פנינה רוזנבלום, היא עוד חיה? שבארצה חיה, קיים. מה אתה חושב על פנינה רוזנבלום יחזקאלוביץ'? ומה אתה חושב על יקטרינה, הסבתא האוקראינית הזקנה שדומה לה, שחולבת את הפרה בכפר באוקראינה? על שתיהם אני לא חושב יותר מדי. נכון, לכן המצב איתי. ומה אתה חושב על שמזל קשת צפוי לך ביום שבת נסיעה לחו"ל עומד על הפרק? זה יכול להיות כשאני אברח מהחתונה. חזקאלוביץ' מתחתן בנר שביעי של חנוכה. תכריז את זה לקהל. שישי, לא מתאים לטיפול בעניינים פיננסיים. נסיעה לחו"ל עומד על הפרק, נראה שתתלבטו בקשר, בסופו של דבר היא תצא לפועל בקרוב. חזקאלוביץ', תצהיר בשידור חי שאתה הולך להתחתן בנר שביעי של חנוכה בדוד המלך. תטוסו לעיר הדבש. ימים ראשון ושני אתם עשויים להצליח מעבר לצופה. קשר רומנטי שבו אתם מעורבים מלווה בבלבול. במיוחד אם היו בו עליות ומורדות רבים. אף שכבר קיבלתם החלטה בנושא, נו. משהו שיקרה השבוע יגרום לכם לשקול אותה מחדש. תגיד לקהל שאתה מתחתן בנר שביעי של חנוכה. פה כתוב שלא. אל תאמין להם. תגיד לקהל שאתה מתחתן בנר שביעי של חנוכה. מה שאנחנו צריכים לדבר מחנוכה זה איפה אנחנו בעצם נמצאים בחנוכה. איפה המתייוונים של היום, איפה המכבים של היום, איפה המעטים מול רבים, רבים מול מעטים. קשה למצוא דוגמאות היום בעיתונות, כי יש פרשייה שמסירה את כל הציבור, שנמצאה זונה בסדום. למה? בדיוק אנחנו איפה שאנחנו נמצאים. כיום, רבים מול מעטים, מעטים מול רבים. היום יושב כל האום ויושב עם איראן. אם לסגור או אם לא לסגור, עסקה עם איראן. לפני 2000 שנה היו הרבים מול מועטים, מועטים מול רבים. היום, בדיוק היום, אתמול בלילה, ישבו כל האנשים ביחד, כל אומות העולם,
איראן מול ישראל. לסגור עסקה או לא לסגור עסקה? מה יש בעסקה? מה שונה לפני 2000 שנה מול היום? מה? יגיד לנו, הוא ידע. אין לי מושג, מה אתה מדבר? עמדו אתמול בלילה, עמדו כולם, איראן מול כל אומות העולם, עמדו לסגור עסקה, על מה עסקה? אם יש אטום לאיראן או אין אטום לאיראן, להשמיד את עם ישראל או לא להשמיד את עם ישראל. אני אומר להשמיד. הם רוצים להשמיד אותנו. אני לא קונה את החיוכים שלהם. אני חושב שהם מרמים אותנו. בסדר, אבל השאלה היא שאני שואל, מה אכפת לי מהאטום שלהם? הבעיה אם הוא מתפוצץ פה, זה לא, יוצא ריאקציה. אבל אין ישמעאל, אחי, זה רק רצועת מרדות לישראל, אחי, אין להם שום מציאות, אין לנו שום עניין איתם, אחי. כל העניין שלנו זה לעשות תשובה מול השם. הם, אחי, זה סתם, אחי, זה קליפה, אין? אתה אומר שכל האומות וכל מה שיש באום וכל הסיפור זה עניין פנימי של תשובה שלנו. בטח. סתם שאלה, ומה עוד נשאר לנו לעשות תשובה? תראה, כולנו עם פאות, כולנו עם זקן. זה המקל כמה בעלי תשובה יש במדינת ישראל? כולנו שומרים תורה, כולנו שומרים כמה שבת. בעלי תשובה יש במדינת ישראל? כיף. אני לא יודע כמה יש, אני גם חושב כמה הם מסתירים? כמה הם מסתירים? דור התשובה. כמה הם מסתירים? רוב הבעלי תשובה גם זה כיפות שקופות, זה אנשים שאתה לא יודע שהם בעלי תשובה בכלל, זה פתאום אני רואה איזה זוג, נראים לי זוג חילונים, בסוף אתה מגלה שהם שומרים טהרת המשפחה. כן, כן. ממש? וגם לגבי הרבה אנשים שחשבתי שהם חילונים, גיליתי שהם שומרי שבת, תורה ומצוות. גם הרבה אנשים שבאו לאומן, גיליתי שהם נואפים גדולים, והשם שונא זימה, כמו אייל גולן, נו. אסור לדבר מזה, נכון? כי מי שמאמין לא נואף, נו. ולנו יש את מלך העולם שמתחשבן עם כולם. בסדר, תשמע, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא שופטים, אחי, אף אחד. ברור שאנחנו שופטים. אנחנו לא בית דין, אחי, וגם כל מה שבטלוויזיה זה לא קשור אלינו. אנחנו מול השם, זה מה אחי, שיש זה תמיד לנו. ככה. כל שנה יוונים מול מכבים. יוונים מול מכבים, כן, יוונים מול מכבים. השנה מכבי תל אביב הפסידה להפועל. היה קטע זה חזק. לא בדרך כלל קורה. היה קטע חזק, נכון. 23 שנה לא נכנסו. זה לא קרה. 23 שנה לא קרה. אז שהייתי ילד. זה לא קרה. בר כוכבא. איפה לימדו אותך על בר כוכבא? מה לימדו אותך על בר כוכבא? מה? שהוא היה גיבור. מה לימדו אותך על בר כוכבא? לא למדתי לא, הרבה. ברצינות, מי זה בר כוכבא? עוד לא הבנתי מי זה בר כוכבא. אני יודע. מנסה ללמד אותם. אני אומר, מי זה בר כוכבא? אני לא יודע, קראו לו אחר כך בר כוזיבא. מי? לא יודע מי זה. לא יודע מי זה. חנוכה, עם ישראל, חנוכיה, מה? אבל על בר כוכבא לא מדברים בחנוכה. לא. מדברים עליו בל"ג בעומר. בחנוכה מדברים על מתתיהו, על המכבים, על המתייוונים, על משפחת החשמונאים, שהם היו משפחה אחת שעמדה מול כל הזרם של המתייוונים. המתייוונים רצו לפתוח סניפים של הרומא בכל הארץ ופתחו. יוון. מה? סניפים של יוון. סניפים של יוון, כן. יוון, אתה אומר. כן, כהן גדול היה הולך להקריב יוון. קורבן בבית מקדש, ואחרי זה יוצא לתיאטרון. הוא גם לא ראה שום בעיה עם זה. לוקחים אותם, אנחנו עוד לא רואים. לוקחים ספרים של רבי נחמן. הוא עושה אפצ'י. הוא עושים באיזה... הפצה, לא הפצ'י, הפצה. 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 הפצה כל צ'י. ההפצה וכל המצב נשאר בסוף הזה של חנוכה. איך לוקחים את הילדים יש לך לחנוכה? משהו מה להוסיף? עושים לילדים לחנוכה? אומר לך, אתה לוקח ספרים של רבי נחמן. כן. הנה יש שם לך פה בשקית. כמה מלא ספרים. כן, צריך קופת צדקה קטנה, כן, כמה מדבקות, כן. דיסקים ישירים, קמעות. אתה לוקח חבר טוב. חבר. והולכים, דופקים בדלתות של השכונה, לא בשכונה שלך, כי פה... זה אתה עושה מול כל... זה כל העניין שחנוכיה העניין של קטנה מול חנוכה, כל כל החדשה. הפסטיגל, הרי כל מה שלוקחים את עם ישראל, כל יהודי, אתה לוקח איזה חבר כן. והולך איתו עם נר כזה קטן, עם נר כזה קטן. זה כל יהודי, אחי, זה נר מדליק כל המציל נר, אף נפש אחד לא בישראל. חסר. כאילו הוציא לעולם ומלואו. לאט, אתה אומר. זהו, מספיק, עכשיו אומר אתה לאט, אומר, לאט. אתה אומר כל אומות העולם, ואיראן, והעמייאת וכל זה, אבל כל זה הכי לא שווה כקליפת השום. כי למה? כי תיקח גם את כל אומות העולם, לא יכולים להשלים לך...